תודה. אני שמחה לומר את הדברים הבאים בנוכחות נגיד בנק ישראל סטנלי פישר ובנוכחות שר הביטחון אהוד ברק, שפעם היה לי כבוד להכיר אותו גם באופן אישי כשהייתי כתבת בקול ישראל. לי קוראים אורלי בר-לב. יש לנו משהו להגיד. אנחנו אזרחי ישראל, אנחנו העם, ואנחנו מדינת ישראל חדשה, מדינת הצדק החברתי. מדינת ישראל החדשה תהיה מושתתת על יסודות החירות, השוויון, הצדק והשלום במסגרת משטר הדמוקרטי האמיתי. מדינת ישראל החדשה תתקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. מדינת ישראל החדשה תיקח אחריות על כלל אזרחיה ותבטיח את זכותם למזון, לקורת גג, מלבוש, פרנסה בכבוד, בריאות, חינוך, תרבות וסביבה נקייה. מדינת ישראל החדשה תדאג לחלוקה צודקת של המשאבים הכלכליים, החברתיים והטבעיים לכלל אזרחיה. מדינת ישראל החדשה תבטיח חופש דת, חופש מצפון, לשון, חינוך, תרבות וביטוי. כולנו בני אדם, כולנו שווים, כולנו ערבים זה לזה. לא ניתן לאיש לפלג אותנו באמצעות הפחדה ושיסוי. ימין ושמאל, דתיים וחילונים, יהודים, ערבים, גברים ונשים, אסירים ונשים, כולנו חיים יחד. האחווה ושיתוף הפעולה בינינו יביאו לשגשוג שלנו. הכוח בידינו. לא נימנע, לא נרתע ולא נעצור עד שנקים מחדש חברה צודקת, הגונה ושפויה.